מוצרי החשמל של היום הם לא מה שהיה פעם, אנחנו בשוק הפשפשים, משה אשכנזי, כל מכונה מתקלקלת. זה מתקלקלת, זה אתה אפילו עוד לא מספיק לחדש אותה והיא כבר מתקלקלת. לא מבין איך זה קורה. כשאני הייתי ילד, הייתה מכונת כביסה, רצה 30 שנה. תראה, אומרים שפעם היה פה הרבה יותר טוב, כנראה שגם במוצרי חשמל. נמצא איתנו במקרה יונתן. אני. כדי לדבר על התיישנות מכוונת. כן. תסביר. אם היה לכולנו שמקרר בבית, נכון? חייבים לייצר איזשהו מחסור בצורה מלאכותית. חייבים שלא יהיה לנו באיזושהי צורה כדי למכור לנו, נכון? מוכרים לנו משהו שמתקלקל תוך 3 שנים, בוא נגיד את זה. כן, מתכננים את זה בכוונה ככה שזה יתקלקל בזמן שמתאים למי שמייצר. גם אתה לא מביא טכנאי, בוא. אתה לא מביא בסוף, נכון? הם גם עושים שיהיה מסובך לתקן בדרך כלל. לתקן. זה לא פשוט לתקן. לא יצאת הצדיק. בהחלט לא יצאת הצדיק. אנחנו עם אבי סופר הבן אדם, מכשירי חשמל זה לא מה שהיה פעם, מתקלקלים תוך 3-4 שנים. כן? מה כן? כשמתקלקלים, כן. אז אנשים היום מחליפים. למה? כדי שאבי סופר ירוויח עוד כמה לירות. גם זה נכון. אבי, אתה מכיר את המושג התיישנות מכוונת? בטח. זה שלך. תחשוב כמה זבלה אתם מייצרים בעולם. כן. מייבש כביסה. עובד 3 שנים, להחליף. אתה לא מזמין טכנאי, לא, אתה, אתה זורק אותו. אצלנו מכונת כביסה עבדה מ-1970 עד שנת 2000, 30 שנה, 4 ילדים, כל יום כביסה. ברור כן. שהמכונות הישנות כן. השקיעו בהם יותר כסף, נו. ואז ההחזקה של זה הייתה לוקחת הרבה שנים. אני גם רוצה להבין שאם הטלוויזיות היו כאלה גדולות, והבנו בסוף שהמסך שטוח, מה היה שם מאחור הזה? זה סליק של תחמושת, אני לא... כן, אתם צריכים עזרה? לא, לא, אין בעיה, חבר'ה, מה שאתם צריכים? בואו, כנסו, נו. בואו, יש פה מוצר, החזיק לכם 2-3 שנים. בואו נדעו לייצר מוצרים, שלום לך רפי, אתה מתקן ואוסף, וגם מוכר. כן. אוקיי, אתה צריך מקרר, מכונות כביסה. הכל. אני פשוט רואה את הדברים האלה ומתגעגע למוצרים האלה. למה שהיה. מתגעגע לתקופה, לגמרי. אני רואה שיש לך פה מקרר, ג'נרל אלקטריק, מאיזה שנה? זה משנות ה-30. שנות ה-30, עובד? אם אני רוצה. אל תשגע אותי. זה ההבדל היחיד, שאם אני רוצה הוא יעבוד, מוצר חדש, כן. אי אפשר לתקן. מבחינה חומרית הוא גם לא נשאר, כי החומר מתבלה מהר. מה שאותי מעצבן במיוחד זה המקרר, כי כשהמקרר מתקלקל, אתה אוכל אותה חזק. מה יש לך פה בשביל משה? לארוז לך איזה אחד? כן. זה מקרר שעבר אצלי רסטורציה, זה מקרר ג'נרל אלקטריק משנות ה-50. אוקיי. הוא עבר חידוש, אם זה מכינת החשמל, כמובן צבע. דבר ראשון, שים לב, מדפים מברזל, לא נשבר. לא נשבר. אבל אחי, זה עובד, זה קל. כן. אצלכם בבית, גם היו דופקים על הטלוויזיה עד שזה יעבוד? בטח. מה הרעיון? חובה. היית תקופה שהיית הופך לאנטנה, נכון? שלא היית יכול לזוז, היית שם מזלג, נכון? כזה קלשון, והיית אומר, חכה, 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 ואז הטלוויזיה הייתה עובד. הרדיו קסטות עוד עובד? בוודאי. אתה זוכר? היית נכנס לאוטו? מה זה זוכר? קודם כל, באקו, לי פעם פרצו לאוטו ולקחו לי, אופ, לקחו לי את הטאפ. מה שנקרא, כן. המכשירים האלה... זה לא טאפ. לא, זה דיסק, זה היה דיסק. זה טאפ, נכון. טאפ. אין שם יהודים. אין יהוד. עובד את תנור נפט. ברור. איך אני מתחמם? אתה זוכר את הריח? היה את זה אצל סבא וסבתא שלי בבית. כן. אחרי שהם נפטרו, בעצם אצלנו לא קיבלנו דירות, הורישו לנו תנור. נפט. משה, באתי לפנק אותך, מה בא לך? הכי הרבה? כן. טאפ דאבל קסט. טאפ דאבל קסט? כן. יש לך? יאללה. ונקשיב לשירים של רשת ג' ונקליט? זה מה שעשינו, לא? יאללה. אני אגיד לך משהו. אני תכלס לא כל כך אוהב מכשירי חשמל. תעבוד, אתה פונקציה. גם היום זה נהיה קל, אתה מבין? לא עובד, מחליף. פעם גבר גם היה גבר, אתה מבין? נותן מכה לטלוויזיה. הוא היה מגיע, בום, נותן מכה. מרים את המכסה מנוע, דוחף את הראש. דוחף, מה הבעיה? משחק אותה כאילו הוא באמת יודע מה לעשות. הוא היה מנתח כירורג, הוא היה פשוט מכניס ככה את היד לתוך הזה ומשחק שם, כמו בלבלב, אתה מבין? כן. איפה? היום אתה אומר, אוי, אני אחליף את הטלוויזיה. איש מקצוע, היה איש מקצוע. אוי, מסכנה, התקלקלה, היא לא יכולה לעבוד יותר. גם הלב שלנו יוצא פתאום למכשירי חשמל האלה. סליחה. אתה מכשיר, תעבוד. קודם כל לעבוד. טוב, לסיום, משה, מה למדנו? כרגיל, כולם רוצים לעשות עלינו סיבוב. רוצים לעשות עלינו סיבוב, רוצים לקחת לנו את הכסף, ושכמה שיותר נקנה. ואני אומר, אם יש מקרר טוב, תחבק אותו. תחבק אותו, דבוק בו. תאהב אותו. דבוק בו. תודה רבה, משה אשכנזי. הוא יקרר אותך גם בימים חמים.